את חותכת פה. עוד יותר לשם. זה באלכסון, אבל בסדר. לאט, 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 לא למשוך אליי. כן, כן, עוד טיפה, עוד טיפה. כל הכבוד, דליה. וואו. יו. צביקה, עכשיו, לפי הצבע, מלא. הם פה כמה ימים. יש פה בורים. הוא יודע, בשביל זה הוא בא. בשביל זה הוא בא? רוני, אני יכולה להוריד פה? בואי. מבינה? מה? לא, הוא רצה שאני אוריד את הענף. אני הייתי צריכה להיכנס לשם. אני מפחדת. אבל הבעיה היא שלי, שהוא אומר לי בואי, תיכנסי מתחת לעץ ולגזום את הענף. עכשיו, השיטה היא שאנחנו לוקחים ושמים אותם אבל בפנים. תראי איזה יופי זה, בואי. וואו. לא, מה שהוא עושה עכשיו. הוא עם הידיים הכניס אותם תחת פנימה. אז הבנת שלא צריך מיגון פה? לא, בגלל שהם מנסים, לא, לשמור על המלכה. זה עכשיו, עד שהיא תהיה במקום שלה, אני לא מעניין אותם. וכשהיא תהיה במקום שלה, אתה כן מעניין אותה? ואתה מעניין? יש מקרים שכן, אם את לא... יש חברות שהן עצבניות.